שלום לכולם, אנחנו שוב נמצאים בפאנל מסר מדע ותודעה, ויש לנו 3 הרצאות מרתקות עם אנשים מדהימים. יש לנו הערב את דוקטור גבריאלה ורבורג, שהיא תדבר על הפיזיקה של הרגשות, וכפיזיקאי אני ממש מתרגש לשמוע על מה יש לה לדבר. אני חושב על זה בדיוק אנחנו מדברים במדע ותודעה, לחבר בעצם נושאים שלכאורה בלתי קשורים. רן לוצנקי, סליחה, ייתן לנו הרצאה מרתקת על מהו באמת האלוהים, ואני אשאיר לו את הסוד הזה. ואחרון יהיה לנו את רמי חירסונסקי, שבמסגרת של הדברים החמים היום ידבר לנו איך לגלות את התודעה בעזרת בינה מלאכותית, שזה באמת אחד הנושאים הכי חמים היום במדע, ושומעים על זה הרבה. אז אנחנו נתחיל בהרצאות של 5 דקות 55, ואחר כך יהיה לנו שלב של 10 דקות עם כל מרצה לשאלות ולהרחבות. אז דוקטור גבריאלה ורבורג על הפיזיקה של הרגשות, בבקשה. שלום, אני אחד המייסדות של מדרה טיירה, ארגון שמטרתו לתרום לעליית התודעה בחברה שלנו ולטפח מנהיגות. שמי גבריאלה ורבורג, אני דוקטור במיקרוביולוגיה, סוציולוגית ומנחה קבוצות, ואני גם מטפלת רגשית. אז ב5 דקות האלו אני אנסה לתת לכם טעימה ממה שאנחנו עושים ועל הדרך שאנחנו רואים את המציאות. אז אני אעשה את זה בעזרת מודל שבא לעשות הקבלה בין המערכת הרגשית שלנו לבין פיזיקה של האור, שכאשר עוברת דרך פריסמה מתפרקת לכל צבעי הקשת. אז למה דווקא אור? כי מאז ומתמיד בכל התרבויות, דתות וזרמים רוחניים, אור מסמל מודעות, לעומת חושך המסמל חוסר מודעות. לכן לרמת התודעה הגבוהה שאנחנו מכירים, אנחנו קוראים לזה הארה או enlightenment. אז בכל מקור של ידע רוחנית, איפה שלא תסתכלו, אתם תראו שבסוף הכל מוביל לאותו דבר. אור שווה לתודעה, שווה לתדר האהבה. אז 2 דברים יש ביקום, תודעה וחומר. אנחנו תודעה מוקרנת בתוך החומר. אנחנו בני אדם, האיבר החושב של הפלנטה, ונכון שהעולם נראה לנו כאוטי ואפל וקשה להיות אופטימיים, כאשר מסתכלים על האנושות ועל הכיוון שנראה לנו שהעולם הולך, אבל אנחנו צעירים מאוד וחדשים מאוד במערכת האקולוגית הזאת. אם נכניס את כל ההיסטוריה של הפלנטה, נקבץ אותה לתוך שנה אחת, אנחנו הופענו בדקות האחרונות של 31 לדצמבר. ולכן אנחנו היחידים שחיים בתחושה של נפרדות מהפלנטה. בואו נגיד, אנחנו בגיל ההתבגרות, ולכן אין לנו שליטה לא על היכולות שלנו ולא על עצמנו. יש לנו יכולת טכנולוגית להשמיד עולמות, אבל אין לנו ביסות רגשית להשתמש ביכולות האלו לטובתנו, בדיוק כמו נער מתבגר. לעומתנו, יש 2 אורגניזמים על הפלנטה הזאת, שהם חיוניים לקיום של הפלנטה והם מאוד מאוד יעילים, שזה הפטריות והדבורים. הפטריות הם האחראים לפירוק ומחסור של כל מה שמת, הדבורים הם אחראים לזרוע חיים, בלעדיהם לא תהיה צמחייה בעולם. אז מה משותף ביניהם? זה שהאורגניזמים האלו הם פועלים כתודעה אחד. הפטריות הם רשת שמשתרעה על כל הפלנטה, והדבורים הם הרבה פריטים שפועלים כתודעה אחד ומשרתים מטרה אחד. המטרה של האנושות בתור האיבר החושב והיוצר של הפלנטה הוא להגיע לאחדות תודעתית וליצור עולם חדש. אז מה מונע מאיתנו לפעול כמערכת יעילה לטובתנו ולטובת הפלנטה? שיש לנו מוח כל כך מפותח שאנחנו עדיין לא יודעים להשתמש בו. אני מחזירה אתכם עכשיו למודל של האור. האור הלבן המכיל בתוכו את כל צבעי הקשת. התודעה שמוקרנת מהמקור שלנו, איפה שלא יהיה, לפלנטה הזאת, היא מגיעה לכאן כאור. אבל כשעובר דרך המוח שלנו, שהוא בעצם האיבר המתרגם של התודעה, האור או התודעה
מתפצל לכל צבעי הקשת. תדמיינו את זה כצבעי הקשת, כמו אורכי גל שונים, ואנחנו חווים את זה כרגשות. תהליך ההערה זה תהליך שבו אנחנו מפתחים את המיומנות לנקות את המוח מכל מה שמפריע לתודעה, ולהחזיר את כל הרגשות שלנו להיות אחד. כי כאשר כל הרגשות שלנו בהרמוניה, הם הופכים להיות הרגש המקורי, המרגיש לנו כאהבה. אבל איך מביאים את כל הרגשות שלנו להרמוניה? עלינו לכבד ולהבין את כלל החיים הכי בסיסי שיש. חיבור זה חיים, פירוק זה מוות. זה קורה גם ברמה הביולוגית וגם ברמה הרגשית. אנחנו לא נצליח להביא את עצמנו להרמוניה רגשית בכך שאנחנו ננסה להפריד או לדחות רגשות שאנחנו מרגישים לא בנוח איתם, אלא ההפך. עלינו לתת מקום ולקבל את כל הרגשות בלי להיות ביקורתיים לגביהם. כי בדרך פלא, כל רגש שאנחנו מכירים בו כשלנו, הוא מפסיק לנהל אותנו. התהליך של להביא את כל הרגשות שלנו להרמוניה, הוא מביא אותנו בהדרגה לאהבה ולהערה. הדבר המרתק בהערה זה לא רק החוויה האישית של הבן אדם שעובר את השינוי המדהים הזה, אלא הדרך שהבן אדם משפיע על הסביבה. כשהבן אדם בתדר הזה של האהבה, הוא מקבל מה שבקבלה קוראים כוח השפעה, הוא הופך להיות אור וכולם רואים אותו. זה סודם של כל הגורואים והמאסטרים שמושכים אליהם קהל רב. הערה זה לא תהליך שהוא קשור לידע רוחנית, אלא לתוצאה שהצלחנו להביא את כל הרגשות שלנו לחיבור, בקבלה מוחלטת של מי שאנחנו, כולל את כל הצבעים. אז יש לאנושות תקווה שנהפוך להיות מערכת ביולוגית הפועלת בהרמוניה עם הפלנטה. נצטרך ללמוד לנווט בתוך הרגשות שלנו. תודה רבה. וואו. גבריאלה, תודה רבה, זה היה מקסים. כן, דיברת על הפיזיקה של הרגשות. אנחנו עוברים עכשיו לרן לוצנקי, שידבר על מהו באמת... קטוע אצלי, אלון. שומעים? אז בבקשה, נשמח לשמוע. נקטעת. אוקיי. וואו, אני נרגש ממה ששמענו מגבריאלה, ורוצה להגיד תודה לאלון על החלק ביוזמה המופלאה הזאת של המדע ותודעה, וליעל. בשנת 1988 נסעתי עם האופנוע שלי בירושלים, ברחוב שקט בירושלים, ועקפתי איזה רכב, ומולי הגיח רכב שלא היה בשדה הראייה שלי קודם, והתנגשתי בו במהירות יחסית גבוהה, ובאותו רגע, בעצם רגע לפני ההתנגשות, התודעה שלי פשוט עזבה את הגוף. אני לא חוויתי את ההתנגשות עצמה, אלא חוויתי משהו שאפשר לקרוא לו התעוררות. החוויה שלי הייתה שאני מתעורר מחלום, שהעולם שהייתי בו, הייתי בן 25, והייתה לי חברה, ולמדתי פיזיקה, מתמטיקה, ובכל מיני הרפתקאות. כל זה במצב התודעתי שאליו התעוררתי, כל זה בעצם היה חלום. כל מה שאנחנו חווים כרגע, המפגש זום הזה, העולם, המלחמות, חמאס, כל זה בעצם היה חלום. חלום שאני חלמתי תוך חלום אישי שלי, זה הצחיק אותי שלא שמתי לב שאני חולם. והייתי בעולם הער, העולם שאנחנו מכנים אותו עולם הבא, או מוות, או בכל מיני שמות, בעצם היה מקום ער, שבו אנחנו ערים. ומה שאנחנו מכנים מוות בעצם היה התעוררות. אחר כך חזרתי לגוף, בזמן של כאן, של העולם הזה, עולם החלום. זה היה בערך רבע שעה,
בחוויה שלי, של שם, של להיות שם, הייתי שם 3 שבועות, 3 שבועות בזמן של שם, וחוויתי חוויות רבות ומלאות משמעות שמה, והדבר שאני רוצה להתמקד בו ב5 דקות האלה, מה שנשאר, זה בדמותו של האלוהים. למעשה, הכל, גבריאלה דיברה על אור, הכל היה עשוי משהו שהדבר הכי קרוב אליו, שבעולם שלנו שאפשר לדמות אותו, הכל היה עשוי אור. אני הייתי עשוי אור, היה לי גוף, הגוף הזה היה עשוי אור, כל העצמים מסביב היו עשויים אור, צמחים, בתים, אנשים אחרים, הכל היה עשוי מאותו אור, האור הזה היה מזין, כל דבר הזין, הכל הזין את הכל, היה חילופי אנרגיה כאלה בין הכל להכל, והאור הזה היה פשוט, באופן שקשה מאוד להבין אותו במושגים שלנו, אבל היה פשוט תדר של שמחת חיים, של הומור, של אהבה, של שעשוע, של משחק. הדבר הכי קרוב לזה שאנחנו מכירים זה ילדים, זה האנרגיה הזאת של טבעיות, של שמחה, של כאילו העולם הוא גן שעשועים אחד גדול, הכל זה משחק. זה היה התדר של הדבר הזה, זה היה פשוט עצם העליות והלחוות את עצמי ואת המציאות הזאת כעשויה מהדבר הזה, זה היה מה שאנחנו יכולים לכנות אושר או התעלות או כיף במובן הכי עמוק של זה, וזה היה המצב הקיומי. זה היה הסאבסטנס, זו הייתה המהות בעצם של הכל. והכל, כמו שאמרתי, הכל מזין את הכל, וכל זה, זו ישות שאני הייתי חלק ממנה, וזה היה מאוד מאוד ברור, גם סופר אינטליגנטית, וזה היה האלוהים, זאת הייתה דמותו של האלוהים שם. כלומר, לא הייתה איזושהי דמות, איזשהו מלאך, איזשהו משהו, אלא זה פשוט היה הכל. הכל, הכל, הכל. אחר כך, אחרי 3 השבועות, שבהם היו כמובן עוד הרבה חוויות אחרות, שאני בהזדמנויות שונות תיארתי וסיפרתי, ואני כותב על זה, ומדבר על זה בפורומים שונים, החזרה לגוף הייתה משהו מאוד מאוד מוזר, כי פתאום ראיתי את הגוף שלי שוכב במקום של התאונה על האספלט וצועק, הגוף צעק, מים, מים, תנו לי מים, היה מעגל אנשים סביב הגוף, הם היו נורא נורא מודאגים ובחרדה ולא ידעו מה לעשות, וזה נורא נורא שישע אותי שאני מרחף לי למעלה בחוויה כזאת מופלאה של הרמוניה ושלום ושלווה, ולמטה יש כזאת חרדה וכזאת דאגה. כשחזרתי לגוף, עדיין הייתי במשך כמה שעות בשכחה מוחלטת של כל דבר שקשור לכאן, לעולם של החלום, ועדיין זכרתי את שם, והייתי פשוט מלא וטעון באהבה להכל, לכל מה שיש, לכל מה שקיים, לעצמי, הכל היה נראה לי מופלא וקסום, וזה היה כאילו כל מה שיש לעשות בעצם, להיות את זה, את האהבה הזו. אז זהו, אני מקווה שאני מביא משהו מזה, אפילו קצת ברגעים האלה. תודה רבה רן, באמת חוויה מופלאה. אני מקווה ששומעים אותי כי התקשורת שלי קצת איטית. שומעים. מצוין, אוקיי. אז באמת חוויה מופלאה, נרחיב על זה אחר כך בשלב של השאלות, ואנחנו עוברים עכשיו לרמי חרסולסקי, שיספר לנו איך מגלים את התודעה בעזרת בינה מלאכותית, AI. אז בבקשה רמי. אז קודם כל תודה רבה לכולם, היה מאוד מרתק לשמוע את כולם. אז שמי רמי, אני בעלים של סטיב המתוק, הכלב שלי, שאני אוהב אותו מאוד, ואני חושב שגם הוא אוהב אותי. ומאז שהייתי קטן הייתי מרותק, בעיקר מדברים כמו מדיטציה ומחשבים. ואני חושב שהחיים שלי השתנו כמה פעמים באופן מאוד בולט,
אני חושב שהפעם הראשונה זו הייתה באמת שפגשתי את המדיטציה וחוויתי כמה דברים שאולי נספר בהזדמנות אחרת. והפעם השנייה זה כשגיליתי את כל העולם של הבינה מלאכותית וכל הכלי AI שקיימים היום, שפתאום הבנתי עד כמה הם מפשטים לנו דברים ועד כמה הם מאפשרים לנו לחקור ולעשות דברים. אני חושב שבהרגשה שלי לפחות פי מאות אלפים או אפילו עשרות אלפים מבחינת המהירות שאנחנו חוקרים את הדברים. ומה שיפה בכלים האלה זה שהם אומנו על ידי דאטה שנמצא באינטרנט, כנראה חלקים מאוד גדולים חשובים, וזה אומר בין היתר מחקרים, זה אומר ספרי הקודש, זה אומר ספרים עתיקים שנכתבו, שמדברים על חקר התודעה, כל אחד במה שהוא מאמין. עוד פעם, זה יכול להיות ספרי הקודש, זה יכול להיות בודהיזם, טאואיזם וכולי וכולי וכולי. ומה שיפה, שפשוט אפשר לשאול את הבינה המלאכותית כל שאלה שהיא, והיא תביא לנו תשובה בהסתברות מאוד גבוהה שהתשובה תהיה מבוססת על מה שהיא למדה. יש לפעמים טעויות, אבל הסיכוי לזה הוא מאוד מאוד נמוך. ואפשר תמיד כמובן ללכת ולקרוא עוד, כי בהרבה מאוד מקרים היא גם מובילה אותנו לאיפה אפשר לקרוא עוד. איפה אפשר לקרוא את המחקר שמדבר על זה, איפה אפשר לקרוא את הציטוט מהספר של זה וכולי וכולי. אז אני רוצה להביא לכם ככה בכמה נקודות איזה כלים יש ומה אפשר לעשות איתם. אז קודם כל, יש את כל הכלי בינה מלאכותית שנקראים LLMs, Large Language Models, כמו ChatGPT, כמו Gemini, כמו Claude Sonnet וכולי. שפשוט אנחנו נכנסים ושואלים אותם שאלות, ומדברים איתם כמו שמדברים עם מישהו מאוד מאוד חכם שיודע הרבה מאוד דברים. הכלי השני שאני רוצה ככה להציע לכם לנסות, מסוג נוסף, זה כלי שהוא שילוב בין ה-LLMs האלה, שיש להם את הידע הנרחב הזה, לבין ממש בעצם סוג של מנוע חיפוש, שמביא תשובות מאוד מאוד מהירות, ומבחינתי אצלי הוא כבר כמעט החליף את גוגל לגמרי, אני בקושי משתמש בגוגל, אוקיי? זה נקרא perplexity.ai. ואגב, perplexity הוא גם כלי חינמי, יש שם חלקים מאוד רבים שהם חינמיים והמחלה חלקים, גם לדוגמה קלוד סונט שאפשר למצוא אותו בפוי.com, הוא גם כן כלי חינמי ולדעתי אחלה כלי. והשאר כלים, יש שם דברים שהם גם טיפה בתשלום ויותר מתקדמים, ואני מציע לנסות אותם גם. והתחומים שככה, שאני מזהה שזה משפיע עליהם, הם מאוד מאוד נרחבים. זה גם כל חקר התודעה, שבעצם התודעה היא משפיעה לנו על התפיסת חיים, אבל התודעה היא גם, היא בעצם, היא גם אישית, אפשר להגיד שהיא גם קולקטיבית וגם אולי האינסוף, כמו שאומרים. וכשאנחנו משנים את התפיסה שלנו, וגם המדענים משנים את התפיסה שלהם בעקבות זה שהם השתמשו בכלי בינה מלאכותית, זה משפיע על כל תחום בחיים. זה משפיע על רגש, זה משפיע על התחום של המחקר, על כל סוגיו, בין אם זה פסיכולוגיה, רפואה משלימה, מדעים מדויקים, זה משפיע גם על העולם העסקים, בין אם זה בשיווק, בניהול, במכירות וכולי וכולי וכולי. אז מה שאני מזמין אתכם ככה, זה להיות סקרנים לגבי זה, לשלב את מה שאתם כבר גם ככה מכירים מהחיים שלכם, בין אם אתם פשוט חוקרים בינכם לבין עצמכם, בין אם אתם עושים מדיטציה, מאמינים בדת, ולשלב את כל זה ביחד עם הכלי בינה מלאכותית כדי לחקור מה יש עוד. ומה יש עוד הזה זה עוד אינסוף. אני חושב שאפשר לשלב גם את האינסוף של הכלים שהם לא קשורים למחשבים, ויש שם לדעתי הרבה יותר אינסוף, עם הכלי בינה מלאכותית שאולי יספרו לנו איזה שיטות ואיזה כלים כבר קיימים ואיזה ניסויים כבר נעשו, שיכולים אולי גם להכווין אותנו לדברים המשלימים שהם לא כלי בינה מלאכותית. אני אישית משתמש בזה בעסק שלי, בעבודה שלי יום יום. אני אציג את עצמי בשני מילים, אני סמנכ"ל טכנולוגי של Joyful AI Team, שזה בעצם סוכנות שעוזרת לבעלי עסקים לעשות שיווק בעזרת בינה מלאכותית. אני גם מעביר הרצאות בתחום, אתם מוזמנים להזמין אותי,
אתם מוזמנים לפנות אליי בפרטי ולהתייעץ אליי, בין אם זה בפייסבוק, באתר שלי, רמי חרסונסקי, או בג'ויפול AIT, ואני מזמין אתכם באמת לחקור את זה, לחקור את כל התחום הזה, להיות סקרנים, ולגלות עולם חדש, עולם מפתיע, שאני מגלה כל יום ויום, ואני כל כך מתלהב מזה שכל יום אני מגלה משהו שזה, לא חשבתי שגם ב100 שנים אפשר לצעוד. אז תודה רבה חברים. תודה. תודה רבה לרמי, נתן לנו הצצה לבינה מלאכותית. באמת תודה רבה לשלושתכם, הרצאות מרתקות, מעניינות. אנחנו עוברים, ואגב אנחנו שמים לב לקשר שנמצא בין שלושת ההרצאות, זה מדהים לראות שבעצם כולם מדברים על אהבה, על תודעה, על מקור אחד, אז באמת יפה לראות שזה איכשהו יצא ככה, ובאמת יש קשר ממש בין כל ההרצאות, או הכל אחד, כמו שכולכם אומרים. אנחנו עוברים עכשיו לשלב השאלות, אנחנו נתחיל מדוקטור גבריאלה ורבורג. אז גבריאלה, תודה רבה באמת על הרצאה מרתקת על פיזיקה של רגשות. אז כמובן יש הרבה שאלות, אז ההרצאה שלך מביאה באמת מידע מעניין, מרתק. את מדברת על זה שהמקור זה אור, אור ואהבה, ואני בעיקרון מסכים איתך, כמו שראים. איך, יש לך איזושהי תשובה? תסביר את זה? אלון אתה קטוע, וגבריאלה אתה על מיוט. לחזור על מה כן, אלון, אתה נשמע קטוע. שאמרתי, שמעתם אותי? אוקיי. לא שומעים אלון, אתה קטוע. נוכל לדעת איך... אוקיי. גבריאלה, שמעת את לא, השאלה? לא שומעים רוצה אולי אותך לחזור עוד עליה בעצמך? פעם. אוקיי. אני אנסה שוב. אנשים היום בישראל, עם כל מה שעבר עלינו ב7 באוקטובר וגם לאחריו, שואלים, לא. אוקיי, אז אני מציע שפשוט תמשיכי להרחיב על הנושא, אני אנסה להתחבר מהטלפון. אוקיי, אז אני ארחיב, אני אתפוס פה יוזמה, כי אני לא מצליחה לשמוע את השאלות שלך, אלון. אז מה שרציתי להגיד זה, אני יודעת שאנחנו עוברים תקופה קשה, גם בתור אנושות וגם בתור מדינה. ורציתי להגיד שבכל זאת עד כמה שנראה אפל התמונה, יש ביכולות שלנו להתפתח, לעשות קפיצה תודעתית, יכולת של בני אדם למנף סיטואציות מאתגרות, להתפתחות תודעתית, זה הדבר שאנחנו צריכים לנצל כרגע. ואנחנו עלינו להפסיק לצאת מהאשליה של הנפרדות וללמוד לפעול כמערכת. והדרך היא ללמוד מי אנחנו ואיך המערכת הרגשית שלנו עובדת. מה שאנחנו עושים במדרי טיירה זה עבודה בקבוצות, אנחנו מנסים להחזיר את התודעה של שבט, כי יש בזה פוטנציאל מאוד גדול ללמידה ולהתפתחות, כי כדי להיות מערכת ולהציל את עצמנו, גם בתור חברה וגם בתור אנושות, זה משהו שאפשר ללמוד רק ביחד. זאת אומרת, התהליך של להבין את הרגשות שלנו, להתעלות מעל האגו, למצוא את המשותף במקום להיתקע על השונה, זה יכולת שכרגע האנושות תלויה ביכולת שלנו לפתח את זה. אנחנו לא נצליח להציל את עצמנו ואת הפלנטה הזאת, אם אנחנו לא מצליחים לעשות את הקפיצה האבולוציוני הזאת. זה חלק מהיותנו איבר בפלנטה הזאת. וכן, אני
מאוד אהבתי את ההרצאות, כי באמת הן מחוברות על מה שאנחנו מדברים כאן, גם בעניין של artificial intelligence, שאני חושבת שהיא הבינה מלאכותית, הולך להיות לו תפקיד חשוב בתהליך שלנו, של להתפתח כמערכת שהיא יעילה ותורמת לפלנטה, למרות שזה מעורר המון שאלות והמון פחדים, אני מאוד אופטימי לגבי הדבר הזה, בגלל השפה שהבינה המלאכותית מדברת ועל הדמיון המטורף שיש בשפה של החלומות שלנו, שהיא שפה ארכיטיפית, מלאת סמלים, והייתי יכולה לעשות על זה הרצאה שלמה, כי זה דבר מרתק בין בינה מלאכותית והשפה הארכיטיפית של החלומות שלנו, והדמיון שיש ביניהם. ועל הסיפור של רן, שזה מדהים, על היותנו אור, ועל זה שאנחנו סך הכל בתוך חלום, חלום מאוד מאוד שנראה מציאותי, אבל זה סך הכל חוויה, וכן, החיים שלנו הם סך הכל החיים האלו, זה מגרש משחקים, ובו אנחנו באים להתנסות בכל ולהתפתח, והמטרה היחידה זה להתפתח, אבל בעיקר זה להצליח לחיות במימד הזה בתודעה הכי גבוהה שאנחנו יכולים להיות, זאת אומרת להיות כאן בתודעה של שמה, וליצור מציאות שהיא תואמת את המטרות שלנו, ואני מאוד אופטימית לגבי זה, אני חושבת שעם כל האתגרים שיש באנושות כרגע, יש המון התעוררות בקרב האנושות, ואני חושבת שה10 שנים הבאות הולכים להיות באמת באמת קריטיות, ואני שמחה, יש עוד שאלה. כן, אלון? אבריאלה, שומעים אותי עכשיו? כן. אוקיי, מצוין. אוקיי, אז תודה באמת על התשובה. בעיקרון דיברת על רגשות, מה את מציעה לאנשים כשעולים רגשות קשים, אתה יודע, תסכול, אכזבה, כעסים, פחדים, מה את מציעה לאנשים לעשות עם הרגשות האלה? מה שאנחנו עושים זה עבודה בקבוצות, כי מתברר שכולנו, יש לנו הרבה יותר דומה מאשר שונה. העניין עם הרגשות זה בעצם מה שגורם לכאב, זה ההתנגדות שלנו לרגשות, לא הרגשות עצמם. הרגשות, אין רגשות רעים ברגשות טובים. כל הרגשות שלנו הם חיוניים, הם רוצים לסמן לנו את הדרך, להסיר אותנו מפני סכנות. נכון, כשיש רגשות שהם קיצוניים, שהם לא מותאמים למציאות, כמו חרדות, אנחנו נצטרך לעשות תהליך של טיפול, ואין מה לעשות, טיפול זה עובד, ולא משנה מה אנשים יגידו, טיפול זה דבר שעובד, עבודה בקבוצות זה עובד, זה מדהים, אבל העניין של פירוק זה מוות וחיבור זה חיים, זה באמת עובד מבחינת הרגשות. יש לנו נטייה, בגלל האגו שלנו, לנסות להתרחק מרגשות שאנחנו לא אוהבים, אנחנו נלחמים בהם. ומה שקורה עם רגשות, שמהרגע שאנחנו לא רוצים לקחת עליהם בעלות, הם מנהלים אותנו, אנחנו מאבדים עליהם שליטה. אז אם אנחנו מרגישים רגשות כמו כעס או שנאה או קנאה, או פחד, אנחנו כל הזמן מחפשים כל מיני הסחות דעת, ולהתרחק מזה, לא, זה לא אני, זה לא שלי, כמו שאומרים, לא, לא, הכל שלי, כל הרגשות הם שלי, ואם אני לוקחת את הרגשות שלי בחמלה ואהבה, כאילו כן, מנהלים איתם שיח, פשוט, זה בסדר שאתם שם, אני מבינה, אני שומעת מה אתם אומרים, בואו נמשוך מזה, ונפסיק זה שלי, ולתת לזה מקום. לא לתת לזה לנהל. מהרגע שאני נותנת הרגשות שלי מקום, הם כבר לא מתפרצים לתוך החיים שלי. אז נכון, זה דורש קצת עבודה לזהות את הרגשות, להבין את השורש. אבל יש משהו, בניגוד למה שתמיד חשבתי כשהייתי צעירה, ההתפתחות הרוחנית והתהליך של הערה הוא לא קשור לידע, הוא קשור לזה, לקבלה. הוא קשור לקבלה, אני מכירה אנשים מאוד מאוד מוארים, שהם לא יודעים שום דבר על רוחניות. והם הדבר האמיתי, גם האפקט שיש להם על האחרים, גם התדר של האהבה, גם ההרמוניה שהם חווים, גם החיבור שלהם לערוצים גבוהים של ידע, והם לא למדו רוחניות אף פעם. אז זה לא הידע, זה לא הלימודים ולא הספרים שאנחנו קוראים, מה שיעשה אותנו מוארים,
אלא הקבלה עצמה. אפשר להגיד שכל התורה של היהדות וכל הקבלה אפשר באמת לצמצם במילה קבלה. בקבלה יש שם את הכל, כל מה שאנחנו צריכים. יפה, תודה. בואו נשאל אולי את רן ורמי, יש להם שאלות לגבריאלה? מקסים, זה מביאה ממש משהו ממש חשוב ועמוק מאוד בעיניי. ממש מיוחד, ובאמת כנראה שהאתגר של האנושות כרגע זה באמת האתגר הרגשי, והמקום של השלכה, שבו יש לי שנאה עצמית, אז אני משליך את זה על מישהו, ואתה שונא אותי, אני צריך להשמיד אותך, בדיוק המצב שבו אנחנו נמצאים. אז אני שואל אותך איך את מתרגמת ברמה האישית, את אומרת ברגע שזה אחד, ברגע שאני מתחבר עם הרגש, אז אני לא דוחה אותו ממני, אז מתחולל ריפוי. מה ברמה חברתית, ברמה פוליטית, איך אנחנו מתרגמים את זה? שאלה גם שאני שואל את עצמי, שואל אותך. אוקיי, מה התקווה שאני רואה זה שבתהליך האישי שלנו, אנחנו משפיעים גם על האחרים, ובגלל זה אני חוקרת כל כך את העניין של הכוח ההשפעה, שמתארים בקבלה, על הבן אדם לשאוף לקבל אך ורק את כוח ההשפעה. מה זה בעצם הכוח ההשפעה הזה? כאילו, מה האפקט, הכוח שיש לגורואים האלו, שאנשים הולכים בכמויות אחריהם? בעצם זה אנשים שהם רוטטים בתדר כזה מסוים, שאנשים שבאים בקרבתם, הם מרגישים את זה. וזה מאפשר להם לעשות עבודה רגשי לידם. למי ששאל את עצמו למה אנשים נוסעים לטיבט וחוצים את העולם, לשבת שם ליד מאסטרים שהם בכלל לא מדברים. אז זה הכוח ההשפעה שמדברים בקבלה. בעצם מה שקורה זה שבן אדם הוא בתדר של אהבה והוא בקבלה מוחלטת, הוא משפיע על האחרים. עכשיו תדמיינו שכמה דמויות מפתח בחברה שלנו היו פועלים מהמקום הזה של האהבה והיו משפיעים על האנשים. תדמיינו אנשים כאלו במערכת החינוך, במרכזים הפוליטיים שלנו, במרכזים של הנהגה. איזה שינוי מדהים זה היה יכול להיות חברתי. אני עובדת עם אנשים מהחברה, מהמגזר הערבי, אנשים מהמגזר החרדי, ואני חושבת שיש אנשים עם פוטנציאל כל כך גדול להביא אור. אני תמיד אומרת, מה שאני באתי לעשות לעולם הזה זה להדליק כוכבים. אין לי עניין בלהיות כוכב, אבל אני יודעת לזהות כוכבים, ואני יודעת לטפח אצלהם את הכריזמה, את היכולת שלהם לעלות על הבמה של החיים שלהם ולהשפיע על החברה. זה החלום שלי. טוב, תודה רבה גבריאלה, חזון יפה ומדהים, ואנחנו מאחלים לך הרבה הצלחה לעשות את השינוי ולתת את חלקך בשינוי. נעבור עכשיו לרן, לחלק של השאלות. רן, אתה דיברת בעצם על חוויית סף מוות, זו חוויה בעצם שמוכרת בספרות המדעית, ואני הבנתי שיש ארגון עולמי שמדבר על זה, יש גם ארגון בארץ. יצא לך להיות בקשר עם אנשים שעברו גם חוויה כזאת, ולשתף, להשוות, לראות אם באמת החוויות שלהם דומות? כן, יש הרבה, מאוד מאוד נפוץ היום, אתה כותב ביוטיוב NDE, Near Death Experience, אתה מקבל ממש הצפה של סרטונים ואין ספור חוויות. לקח לי באופן אישי 30 שנה מאז שחוויתי את החוויה הזאת, להבין שהיה משהו מיוחד אצלי ברמה כאילו טכנית. זאת אומרת, האורך הזמן שהייתי שם, אנשים בדרך כלל חווים משהו של מספר שניות או דקות, שהם מגיעים למישור שמעבר, הם רואים איזה דמות, הם מקבלים איזה מסר והם חוזרים. ואומנם החוויה הפנימית היא חוויה של אין זמן, של כאילו מין נצח כזה, כאילו כל רגע שם הוא מין נצחי כזה, אבל בפועל, כאילו מבחינת הסיפור של מה שקרה, יש מימד שבו כן קיים זמן, ואז כמה דקות קורה משהו, אומרים לי משהו, אני רואה את אמא שלי, את סבתא שלי, איזה מלאך, אלוהים, לא יודע, מקבל מסר וחוזר חזרה. ולקח לי הרבה מאוד שנים להבין שהיה משהו מיוחד בזה שפשוט הייתי שם המון זמן, זאת אומרת, חייתי את החיים שם, את היום-יום.
לא היה את המקום הזה אצלי בחוויה הזאת של לקבל איזה מסר נורא גבוה או לראות משהו, אלא עצם עליות שם. עצם עליות, זאת אומרת, זה קודם כל עצם זה שהייתי זמן ממושך, וגם בחזרה לקח לי הרבה זמן לחזור לכאן, עוד הייתי שם במשך זמן ארוך. אז נשאר איזה, בשפה הקבלית, גבריאלה מדברת על קבלה, בשפה הקבלית זה רשימו, נשאר איזה רושם מאוד מאוד עמוק מהשם, ומהמקום הזה שבעצם כולנו אלוהים, כולנו, ושכל המישור הזה זה בעצם מישור, זה לא, אנחנו חולמים עכשיו, אני חולם אתכם, אתם חולמים אותי, מין חלום משותף כזה, זאת אומרת, זה לא מציאות, והמציאות עצמה היא טוב מוחלט, ושעשוע, וצחוק, וכיף, הכל זה משחק קוסמי כזה מופלא ומדהים, ומהמקום הזה אני חושב שיכולתי להתחיל ובאמת למשוך קצוות של חוטים, שהובילו גם לטכניקות של ריפוי, שבאמת כאילו הצלחתי לעשות איתם דברים שהיו נראים בלתי אפשריים עם עצמי, עם אחרים, גם שאלתי את גבריאלה על תפיסה חברתית, גם לתפיסות חברתיות מסוימות, מרפאות, איך אנחנו לוקחים את התובנות האלה, שאנחנו, בעצם הכל זה תודעה, כן, אנחנו בתוך המסגרת של מדע ותודעה, אז בעצם המציאות הראשונית הבסיסית היא מציאות של תודעה בכלל. אנחנו נורא מכורים לרעיון המטריאליסטי, שהכל זה חומר, כלומר, אם יש לי איזה מצב רוח רע לאורך זמן, אני אקח תרופה פסיכיאטרית, כי זה כימיה, זה משהו במוח. ואיך בעצם אני פועל מתוך המקום הזה של תודעה, היא המציאות הראשונה, הבסיסית. כל השאר זה רק איזו השלכה. מה המשמעות של זה על זוגיות? מה המשמעות של זה על הורות? מה המשמעות של זה על יחסים חברתיים, משפחתיים, על עבודה, על כסף, על פרנסה? לתרגם את הרעיון הזה שהכל תודעה לפרנסה. אנשים שתקועים במקום שאין להם כסף, תמיד, זה מין מחלה כזו. או כאלה שתמיד נפגעים בכל מקום, או כאלה שתמיד מרגישים מקופחים, או מחלות פיזיות, כן? מה החלק התודעתי בסרטן? מה החלק התודעתי בטרשת נפוצה? מה החלק התודעתי בסכיזופרניה? כן, אם אתה מניח שהכימיה והגנטיקה הם תוצאה של התודעה ולא להפך, אז זאת אומרת שגם שינוי וריפוי וטרנספורמציה ושלום, וזה הכל בעצם תהליכים תודעתיים. אז איך אתה הופך את המשוואה הזאת, שאנחנו נורא מכורים אליה, שבעצם זה מטריאליסטי, כולנו, גם הרוחניקים, יש לנו איזו בעיה רצינית, הולכים לרופא. מה לעשות? אז איך אתה מציע דברים אמיתיים, ברי תוקף, שהם תודעתיים, תרופות תודעתיות? אז פה אתה יכול לשאול אותי על משהו שאולי מעניין, או מישהו מהמשתתפים האחרים, ואני יכול אולי לתת דוגמה של איך אני פותר משהו שכאילו אין לו פתרון חוץ ממטריאליסטי, ובעצם אני מביא תרופה תודעתית לדבר הזה. אז אם זה מעניין, אז תשאלו. כן, אני מציע שניתן אולי הזדמנות לרן ולגבריאלה לשאול שאלות. סליחה, לרמי. רמי, יש משהו שאתה רוצה לשאול, גבריאלה? כן, אולי, הנה בדיוק התחלת לדבר על זה, אני חושב שזה מסקרן שתמשיך מה שבדיוק סיימת. איך אתה מציע, איך אתה חווה באמת שבעזרת תודעה אפשר להשפיע על החומר, גם ברמה הפיזית, גם ברמה, כמו שאמרת, של הרפואה המשלימה אולי, ובכלל על המציאות שלנו. על הכיפק. אז קודם כל, אם באמת הכל תודעה, תאר לך שעכשיו אתה חולם, שזה חלום, אז זה ברור שבעצם אני, זה איזו השלכה, אני מייצג משהו בך, כל מה שאתה רואה בחלום, אתה רואה בחלום כיסא. עכשיו, אם אתה פיזיקאי, אתה תפרק את הכיסא הזה בחלום ותבנה כל מיני טכניקות נורא סופר מתוחכמות, לבדוק ממה הכיסא מורכב, ומה תגלה בסוף? שהוא עשוי ממך, הוא עשוי מהתודעה שלך. אם זה חלום, אם אני חולם עכשיו, אבל זה בדיוק פיזיקה מודרנית. מה זה פיזיקה קוונטית? זה בעצם תגלית התודעה היא המציאות הבסיסית, כי נורא מתנגדים לזה, יש לזה, אלון ואני חוטפים מכות בקהילה של הפיזיקאים על
על החוצפה להגיד את הדבר הזה, אבל זה מה שהניסויים אומרים, זה מה שהמציאות אומרת. עכשיו, קח את זה למשל, נגיד לסרטן, מגיעה אליי אישה עם לוקמיה, ומבחינתי, המצב הוא תודעתי לגמרי, ומה מסתבר? מסתבר שהיא לאורך כל חייה חווה אלימות, והיא חוותה אלימות מאוד מאוד קשה, והיא מלאך. היא סלחה לכולם, והיא אוהבת את כולם, והיא הכל, ויש לה לוקמיה. ואני אומר לה, את יודעת מה, בואי בקליניקה, בואי תזעמי רגע, קחי כרית ותרביצי לכרית ותשאגי. לא, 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 אני לא יכולה לעשות דבר כזה. אם אני אעשה דבר כזה, זה מתחבר לשיחה שלך, גבריאלה, על רגשות. להתיידד עם הזעם, תבטאי זעם. לא, לא, לא. חודשים הייתי צריך לשכנע אותה, שלבטא זעם לא יקרה כלום. אף אחד לא ימות אם היא תבטא זעם. ברגע שהיא התחילה לבטא זעם, המדדים של הלוקמיה ירדו. ירדו, ושהיא התחילה, יצא ממנה הר געש, זה היה נראה, אני נבהלתי, אמרתי, אוי ואבוי, לא בטוח שעשיתי בו משהו טוב, אבל אמרתי, לא, לא, זה חשוב, תאמין בעצמך. היא זעמה וזעמה וזעמה, אולי 4 חודשים ברציפות בקליניקה, בצורה מטורפת. המדדים כל כך ירדו, היה לה דיאלוג עם הרופא שלה שהתערבה איתו, לפי השיטה שלי, שהיא תתרפא. הוא אמר לה, תשמעי, בסדר, אני איתך, אין בעיה, אבל חייך כזה חיוך של, בסדר, ראיתי כבר את כל האשליות האלה. היא שלחה לי שיחה שלה בוואטסאפ עם הרופא, והיא כותבת לו, הדבר האחרון ששלחת, האם זה אומר שאני בריאה, שהמחלה התרפאה? אז הוא כותב לה, אני לא יכול להתווכח עם התוצאות. זאת אומרת, היא ריפאה לוקמיה, בעזרת הדבר האידיוטי הזה, התודעתי, של לפגוש זעם ולהתיידד איתו. עכשיו, או שאני פה מספר איזה סיפורים, קשקשת, אבל זה יום יום, זה מה שהקליניקות מספרות. זאת אומרת, אנחנו העברנו את זה הלאה, וזה משהו שהוא, זאת אומרת, מבחינתי אין שאלה שמה, השאלה רק איך באמת עושים את התרגומים המדויקים, כי להגיד באופן כללי הכל תודעה, זה כמו שתבוא לרופא והוא יגיד לך, הכל זה גוף. נו, בסדר, אני יודע שזה גוף, אבל בשביל זה באתי אליך, אבל תגיד לי, מה בגוף? אז אנחנו צריכים המון המון עבודה לתרגם את התובנה הפשוטה הזאת שהכל תודעה לסרטן כזה וסרטן כזה, בעיה פוליטית כזו, פוליטית כזו, בעיה הורית כזאת, הורית כזו, בעיה זוגית, בעיה של מיניות, בעיה של כספים, איך אנחנו מתרגמים, ובזה בעצם אני עוסק, זה העיסוק שלי לברר את הדברים האלה, אני מנסה לכתוב ספר על נושא מאוד מאוד צר ומאוד מאוד מסוים שמביא את הפרספקטיבה הזאת של תודעה. בינתיים הצלחתי על הורות, על כסף, על כלכלה, אני כותב על זוגיות כרגע, אז זה ככה, הניסיון להתמקד, להוריד את זה לדברים מאוד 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 קונקרטיים, כמו למשל לוקמיה והבעת זעם. אני לא אומר שכל מי שיש לו לוקמיה הוא מדחיק זעם, אבל אני כבר יודע יותר איפה לחפש, מאיפה זה צומח, מה אני כבר אשאל אותו, רגע, בוא נשמע את הסיפור חיים שלך, מה הדחקת? ואז אנחנו יכולים לאתר ולעבוד על זה. זה הכיוון, זה מאוד מאוד מתחבר לי עם ה-AI, אני מאוד מתלהב מה-AI, מאוד, מאוד מרגש אותי, יש שם משהו מופלא שקורה, שאנחנו רק בהתחלה של ההבנה בכלל, של המהפכה הזאת. כן, אז תודה רבה רן, באמת מקסים. אני מבין בעצם שאתה עושה מה שגבריאלה דיברה עליו, אתה עושה פיזיקה של הרגשות גם במסגרת הטיפולים. זה הרעיון. כן, יפה מאוד. אוקיי, אנחנו נעבור לשלב השאלות עם רמי, שנתן הרצאה מרתקת על הבינה מלאכותית. אז באמת הנושא הזה חדשני ובאמת מדהים. אני חייב להגיד שאני לא כל כך הבנתי איך אפשר, כן, לגלות את התודעה על ידי הבינה המלאכותית. אתה יכול קצת להרחיב על זה, מה אנחנו מגלים, מה זו תודעה, מה המטרה שלנו, איך אנחנו עושים את זה? כן, אז בואו אני אחלק את התשובה שלי לשתיים. קודם כל, אני לא חושב שעל ידי כלי AI באופן ישיר אפשר לגלות את התודעה. אבל מה שכן אפשר, יש אין ספור שיטות כן לגלות את התודעה, אוקיי?
חלק מהם אני מאמין שזה נגיד מדיטציה, חלק מהם אולי חוויות סף מוות כמו שפורן שיתף, חלק מהם אולי זה דרך הקבלה, חלק מהם זה בעזרת עוד כל מיני דתות כאלה ואחרות, וחלק מהם זה אולי גם על ידי מחקרים. עכשיו, מה שהבינה המלאכותית מאפשרת לעשות זה קודם כל להציץ לתוך כל השפע של הכלים שקיימים ולהבין, אוקיי, מתי משתמשים בזה, מתי משתמשים בזה, מי יותר, האם לי אישית באופן אישי מתאים יותר להשתמש בכלי הזה או בכלי הזה, או שבא לי לחקור את שניהם ואז להחליט, אוקיי? עכשיו חוץ מזה, רן פה הזכיר גם כן את הפיזיקה הקוונטית וכל מיני ניסויים שנעשו, ויש גם אני חושב את הסרט הזה של השדה אחד של ציפי רז עשתה, והמידע קיים, כלומר חלק מהדברים האלה נחקרו אפילו בצורות מדעיות, כן, ממש עם מחקרים ותוצאות והכל. ואני חושב שהשיח הזה הוא מאוד חשוב, כי יש הרבה אנשים שהם ספקנים, ועד שאתה לא מראה להם מחקר, אין מה לדבר בכלל, אוקיי? עכשיו אני הייתי כזה גם לפני, לא יודע, 15 שנים, 15 אולי, גם הייתי כזה, מה לעשות? כי למדתי בטכניון, מדעי המחשב, מתמטיקה וזה וזה וזה. אבל עד שהתחלתי לחוות בחיים דברים שוואלה, אני לא יכול להסביר אותם בעזרת מדע, זה לא, אי אפשר. זה רק על ידי חוויה, כאילו אין שום דרך. מעבר מעבר לקונספט או מעבר למילים. ואני חושב שקודם כל הכלי בינה מלאכותית מאפשרים לאנשים להבין איזה כלים יש, להבין כבר מה נחקר והוכח אפילו בצורה מדעית עם הכלים שיש, ולהאיץ כל מיני מחקרים שכבר קיימים בהמון המון תחומים, כמו לדוגמה אנשים שנגיד שנמצאים במצב שהרפואה המערבית מכריזה אותו כמשהו שרוב הסיכויים שהם לא יצאו ממנו, אוקיי? ויש כאלה אין ספור. אבל אולי יש פתרונות שכבר אנשים חוו, ומחקרים אפילו הוכיחו, בוא נמצא אותם, בוא נסתכל עליהם, בוא נקרא אותם, בוא נבחר באופן מושכל במה משתמשים, אוקיי? או לדוגמה, אם יש איזשהו חוקר שהוא חוקר איזשהו תחום שקשור לתודעה ממש מבחינה מחקרית, הוא יכול לחפש בעזרת הבינה מלאכותית את כל המחקרים שכבר נעשו, לשאול עליהם שאלות, לקבל עליהם תשובות מאוד מאוד מהר. להשוות את זה אולי גם כן עם תחומים משלימים שהם פחות מערביים, כמו אולי ספרי הקודש, בודהיזם, קבלה, שגם, אני מאמין שגם חלק מזה נמצא באינטרנט, ולכן הבינה המלאכותית גם יודעת לתת על זה תשובות, ואם זה לא נמצא אז גם אפשר להזין אליה ולשאול אותה, בוא נגיד ככה, ולשאול על זה את השאלות. אז זה ברמה המאוד פשוטה והמהירה. אם אנחנו רוצים לקחת את השלב עוד יותר קדימה, אפשר גם לבנות תוכנה שחוקרת אולי בעצמה, או שעושה תוכנות אחרות שחוקרות בעצמם, או עושות כל דבר שהוא בהקשר של התודעה ובכלל. ראיתי נגיד בחודשים האחרונים שיש כבר כל מיני כלים שפותחו, שזה מחליף צוות מתכנתים, או כמעט מחליף אותם לגמרי. צוות של מתכנתים, של בודקי תוכנה, של ארכיטקטים, וזה ממש בינה מלאכותית בונה תוכנה בעצמה, אוקיי? אז המרחק בין זה לבין בינה מלאכותית עושה מחקר בעצמה, אני לא חושב שהוא כזה גדול. כמובן שצריך עדיין את הבן אדם, שיש לו את המיומנות והגישה למחקר התודעה בכלים שהם לא קשורים למחשבים ולא קשורים ל-AI, שזה כלים של התבוננות, מדיטציה, תפילה, ספרי הקודש וכו' וכו', ספרים עתיקים, והניסיון והחוויה בחיים, ואני חושב שהשילוב של שניהם ביחד יכול להביא לדברים מרתקים. איך אנחנו יכולים לדעת שאתה בעצמך לא בינה מלאכותית, כן? מי שלא מכיר אותך, אז אומר, יש פה איזה בינה, שואלים אותה שאלות, שמים איזה תמונה של בן אדם עם תזוזות, וזה בעצם אולי בינה מלאכותית, והאמת היא שאני חושב שאנחנו לא כל כך רחוקים משם, תקן אותי אם אני טועה. אז האמת, שאלה יפה, אהבתי. האמת, אני אענה על שאלה שהיא ליד, בסדר?
האמת שיצא לי לחשוב על משהו דומה לאחרונה גם. ואם ראיתם את הסרט מטריקס, מי שראה את הסרט השני והשלישי, בעצם ניאו נמצא שם בסוג של, לא יודע, של משהו שקשור לסימולציה כלשהי, ואז הוא מגלה שאפשר איכשהו לשלוט בה, ואז בסרט הבא הוא בכלל מגלה שהוא נמצא באינקובטור ששולט על הסימולציה הזאת, ומשהו כזה. אז את האמת שיש לי את השאלה הזאת גם, זאת שאלה פתוחה, אין לי עליה תשובה, יכול להיות שזה ככה ויכול להיות שזה לא ככה, יכול להיות שאנחנו נמצאים בחלום, אני לא יודע, באמת שאני לא יודע. שאלה ששווה לחקור עם עצמנו. אני רואה שאלון נקטע פה. אז אם שומעים אותי? הנה, אלון כן, אני חוזר. אשמח לשאלות. כן, רן מגבריאל. רמזור, היום חלק מהרמזורים הם AI, הרמזור יודע לנווט ולהגיד אוקיי, כאן יש יותר מכוניות אז ניתן להם יותר זמן לעבור, כאן יש פחות, הוא רמזור חכם כבר, חלק מהרמזורים כבר רמזורים חכמים. בעצם אם תחשוב כרגע על העולם כולו, זה בעצם צומת עם מיליון כבישים שמנסים להתנקז לאותה צומת, ויש שם בן אדם שמנסה לכוון את התנועה, שזה ראשי ממשלות, פוליטיקאים, וזה לא עובד, זה כאוס מוחלט. אלה רעבים מדי, ואלה שבעים מדי, אלה חולים, ואלה יש להם יותר מדי נשק, אין להם בלגן מוחלט, זה כאוס טוטלי כרגע. והאם יכול להיות GMI, Global Management Interface, שיהיה רמזור, שינווט את כל הדבר הזה, לא קשור לשליטה אלא פשוט כמו רמזור, שפשוט כל הבלגן הזה ייפטר, שיהיה AI, וכבר יש יכולות, היכולות כבר מתקרבות לדבר הזה, לנהל כמות מאוד מאוד גדולה של אינפורמציה, פשוט, אתה יודע, כאן יש צורך, אלה יש להם יותר מדי אוכל, אלה יש להם פחות מדי, אלה יש יותר מדי מדבר ושמש, שם יש פחות, כאילו, זה, איפה אנחנו מול הוויז'ן הזה, שה-AI כבר יציל אותנו, יהיה רמזור. זו שאלה יפה. אין לי עליה גם תשובה אם זה יקרה או לא, אבל אני אתן כמה נקודות להתבוננות ומחשבה והסתכלות. יש פרויקט יפה שנקרא פרויקט ונוס, אולי מישהו שמע עליו, שהבן אדם שבעצם ייסד אותו, זה היה לפני הרבה מאוד שנים, והוא אמר, תקשיבו חבר'ה, אנחנו נמצאים בעולם טכנולוגי שאפשר לעשות בערך את מה שאתה אומר, שאנשים לא צריכים יותר לעבוד, ואפשר באמת לנצל את הזמן כדי לחקור את התודעה ולהיות בשלום אחד עם השני ולאהוב אחד את השני, כן? למה לא עושים את זה? ואת האמת, אני חושב שאנחנו מבחינה טכנולוגית, או שאנחנו כבר באמת שם כדי לעשות הכל אוטומטי, או שאנחנו ממש עוד מעט שם, ממש, לא יודע, בשנים הקרובות, מאוד כנראה נהיה שם. השאלה נשאלת שהיא לא פחות חשובה לדעתי, האם אנשים מוכנים לזה? האם אם אני עכשיו באמת מספק לכולם אוכל, לא צריך יותר לעבוד לצורך העניין, בסדר? יש רק טבע מסביב, ציפורים מצייצות, נערות, הכל דבש ויפה. האם אנשים מוכנים מבחינה תודעתית באמת להמשיך להקדיש את הזמן הזה לשלום ולאהבה ולא למלחמות? ואני לא בטוח, אולי כן ואולי לא, אנחנו נגלה. אבל אני כן חושב, זה מתחבר למה שגבריאלה דיברה עליו קודם, אני חושב, שיש כל מיני אנשים באמת שהם נקרא לזה ככה מורים, או שנמצאים באיזשהו תדר הרבה יותר גבוה מבן אדם מוצא, ובאמת אהבה מוקרנת מהם, והאושר, וכל מה שהם רוצים זה באמת לעזור לכל בעלי התודעה, להיות חופשיים מסבל ולהיות בנדיבות אוהבת ובאושר ובאהבה ללא תנאי. ואני חושב שבין אם תהיה בינה מלאכותית או לא תהיה בינה מלאכותית שתעזור לזה, אני חושב שלאנשים האלה יש תפקיד מאוד מרכזי בדבר הזה. יכול להיות שהבינה המלאכותית תכוון את זה לזה שאולי כדאי ללכת לשם, או תראה לספקנים שאולי לשם, אבל אני אנסה להסביר שנייה בכמה מילים למה דווקא לכיוון הזה. כי אם להניח בצורה רקורסיבית או עם אינדוקציה שיש
כמות נגיד מסוימת של אנשים או בעלי תודעה שהם נמצאים בתדר הזה, ואנשים באמת חוו את זה, אוקיי? לא כל אחד חווה או היה ליד אנשים כאלה, אבל אפשר לנסוע לטיבט או לכל מיני מקומות אחרים אולי ולחוות את זה. יצא לי כאילו הזכות לחוות ליד אנשים עם אנרגיות מאוד מעניינות, ועוד פעם אני לא רוצה להגיד אם מוארים או לא, אבל שווה לפגוש אותם. בטיבט באמת, בהודו וכולי, בהודו סליחה. אז אם להניח את זה שהם יודעים להעביר את הידע הזה לאנשים אחרים, איך להגיע למצב הזה, ואנשים אחרים בהדרגה יגיעו לזה, ועוד בן אדם יגיע לזה, ועוד בן אדם יגיע לזה, ועוד בן אדם יגיע לזה, עד שכל האנושות תגיע לזה, אז אולי אנחנו נהיה שם. עכשיו, בינה מלאכותית, לדוגמה, דרכים שאפשר להשתמש בה, זה העברת מסרים, העברת מסרים שמראים לאנשים איך ליצור שלום, איך ליצור אהבה, איך ליצור עושר. חלק מהשיטות האלה, אגב, ממש יש ספרים שכתובים, איך מגיעים לשם, לא משנה איזה דרך בוחרים, עוד פעם, לא משנה אם זה בודהיזם, או קבלה, או יהדות, או נצרות, אני חושב שכל הדרכים בסוף מביאות פחות או יותר לאותו מקום. ואפשר בעזרת בינה מלאכותית ליצור סרטונים שמסבירים את זה, שנותנים חלק מהחומר הכתוב, אפשר לראות אותו ביוטיוב, בספוטיפיי, אפשר אולי להסביר את הכאוס ואיך אפשר ליצור שלום, כאילו אפשר להשתמש בבינה מלאכותית בעצם כדי להכווין את האנשים לכיוון של שלום, בעזרת סרטונים, אודיו וטקסט. טוב, תודה רבה רמי, באמת הרצאה מרתקת, תודה רבה לשלושתכם, לדוקטור גבריאלה ורבורג, לרן אולונצקי ולרמי פרסונסקי. מה שברור לי ששלושתכם מביאים אור ואהבה לעולם, ואני מאחל לכם שתמשיכו לעשות את זה. אנחנו מקווה שגם אנחנו בתוכנית הזאת מביאים אור ואהבה ומאחלים עתיד טוב לכולנו ולכל האנושות. אז תודה רבה, ונתראה בתוכנית פאנל מסר מדע, ותודה רבה. תודה רבה גם ליעל שמאחורי הקלעים ולרחל, תודה רבה. להתראות. תודה.